בוקר טוב! בוקר טוב! וברוכים לעוד פרק בבלוג של רום ואלן. אני אלן. אני לא רום. רום בעצם מצלם אותנו עכשיו. זה חן, תכירו היי, את חן. בוקר טוב, מה העניינים? מה אתה עושה פה בעצם? אז לי יש בית ספר לערבית שקוראים לו בלנדר, ובעצם בסדרה הזאת שנקראת מתערבבים, אנחנו הולכים להכיר את השפה, את התרבות, את החברה הערבית הכי מקרוב. בעצם אנחנו הולכים לקחת כל פעם יישוב אחר ולהכיר אותו ממש לעומק ולפגוש את האנשים. שנתחיל? יאללה, פתיח! א', סטופ! א', אבו גוש, זה קל. יאללה בוא. יאללה באים. אבו גוש. אבו גוש. אבו גוש. הגענו לאבו גוש, אנחנו באבו גוש. מה שאנחנו נעשה, אנחנו עכשיו נמצאים בעצם ליד המסגד העתיק של אבו גוש, ויש פה גם את המעיין שממנו בעצם הכל התחיל, כל כפר ערבי של פלאחים שהם בעצם עיקרים. מתחיל ממעיין, יש איזשהו מעיין, למעיין הזה קוראים מעיין עוזייר, נבי עוזייר, שזה השם של עזרא הנביא, מקור שבו אפשר בעצם לשתות, לעשות גידולים חקלאיים וכן הלאה. אז הגידולים החקלאיים פה תמיד יהיו ליד ואדי מסוים, מקום שנוח לעשות בו גידולים, ואת הבתים גרים בדרך כלל בגבעה, אזור שפחות מתאים לגידולים חקלאיים. אז ככה זה גם פה, יש את הגבעה של אבו גוש, שזה איפה שהכל התחיל, ואת הוואדי של הגידולים החקלאיים, ואת המקור מים, שגם בדרך כלל בונים לידו מסגד, כי צריך לעשות את כל הוורדו של הטהרת... מה זה וורדו? וורדו זה בעצם הטהרה המוסלמית לפני התפילה שצריך לעשות. היום כבר לא עושים אותה פה, אלא נכנסים לחדר מסודר. כמובן משתמשים באותו מקור מים, אבל עושים את זה, יש מקום לאיזה 20 אנשים לעשות וורדו בבת אחת. והמקור מים הזה בעצם משותף גם לכנסייה, למנזר שנמצא פה צמוד, וגם למסגד הזה כאן, שזה דווקא יפה. והמנזר בעצם היה לפני המסגד. חד משמעית, הוא הרבה יותר עתיק, הוא בן איזה 1000 שנה, יש לו גם שרידים בני 2000 שנה. המסגד הזה הוא בן כמה מאות שנים גם יפות, איזה לפחות 200 שנה. אבל חן, בוא נדבר דוגרי. זה לא מעיין. זה לא מעיין, אמרת לי מעיין באבו גוש, אי אפשר לקפוץ לפה. אין בעיה, אנחנו נלך למעיין אמיתי. יש מעיין אמיתי? יש גם מעיין אמיתי. יאללה. יאללה. טוב, אחרי המעיין הצנוע באבו גוש, נסענו 2 דקות ועכשיו אנחנו בעין רפה, קצת יותר גדול ממה שהיה לנו באבו גוש, אחלה מים, למרות שקצת קריר היום, וזהו, מאוד כיף, יש פה אחלה נקבע! יש פה גם נקבע ממש נחמדה. וואי. עם הצמח האהוב עליי בעולם, שערות שולמית, ויש פה תחב, איזה כיף, תחב. יש פה כזה... וואי, מטורף. זה נוצר מהחלחול, שזה אומייגאד. וזה מינרלים כאלה שנאספים, וזה כזה כמו מערת נטיפים. וואי, זה מטורף לגמרי. של מערת נטיפים, וזה המקור של המים של המעיין. אז הם יוצאים פה מההר, מהסדקים של הסלע שמחלחלים, ודרך הנקבע נשפכים שם למעיין שאנחנו רואים בחוץ. הנקבע הזאתי כאילו? כן. אז אני אלמד לך כמה מילים בערבית ככה לפני שנלך מפה. קודם כל איך אומרים מעיין בערבית, אז מעיין זה עין. עין. כמו עין רפה. עין רפה. אוקיי, מעיין זה עין, ונגיד טיול זה רחלה. רחלה, מצוין, עם חטא נקייה. יפה. יאללה, בוא נלך לזה רחלה. יאללה, בוא נלך לזה רחלה, וכפר זה קריה. אז אנחנו בקריית אבו גוש. אבו גוש, כן. אבו גוש. קריית אבו גוש. יפה. יאללה. יאללה, בוא נלך. יאללה, בוא נצא. יורד עליי גשם. אני וחן חברים מהצבא, הכרנו בצבא, ובניגוד אליי, חן החליט לא ללכת לתכנת ולהקים עמותה ללימוד של השפה והתרבות הערבית. ואחד הסניפים שלה נמצא בעצם כאן, באבו גוש. נכון, יש לנו פה סניף ממש כאן, תכף נלך לראות אותו. בעצם הקונספט הוא שלא רק לומדים ערבית, אלא ממש אפשר לבוא ולחיות פה תקופה, לגור כאן בכפר, וככה ללמוד הכי טוב את השפה, את התרבות, וגם להכיר אחלה אנשים. יורד עלינו גשם, בוא ניכנס. יורד עלינו גשם, קדימה, בואו. ג'לאל. שלום. מה נשמע? יורד. מרחבה. זה ג'לאל, בעצם הבעלים של המקום, שאנחנו שוכרים ממנו את המבנה, והוא חבר יקר, אנחנו כזה ממש חברים טובים, זה מעבר לעבודה
בסדר. ביי, ביי ג'לאל, תהיה בריא. ביי. זה בית בלנדר. אפשר לבוא לחיות פה, אפשר לבוא ללמוד פה, אפשר לגור פה במשך סופה, שבוע, חודש. בעצם לבוא לכאן כדי להכיר את השפה ואת התרבות הערבית, הכי מקרוב שיש. יש לנו גם אירועי קהילה, למי שכזה רוצה לבוא חד פעמי לאיזה סרט או הופעה, גם אם הוא לומד ערבית וגם אם הוא סתם סקרן. יש איזה מקום שאתה מפרסם מתי אתה עושה את האירועים האלה? כן, אז יש לנו דף אינסטוש ודף פייסבוק, ואנחנו אפשר לעקוב אחרינו שמה. תבוא, יש קפה וכנאפה וטעים פה וכיף פה. שומעים? זה המואזין. אם אתם כבר פה, בואו נלמד פתגם שהוא סופר רלוונטי למקום שאנחנו נמצאים בו. פתגם הולך ככה. מן עשר אל-קאום 40 יום صار منهم. שזה לאט הולך ככה. מן עשר אל-קאום 40 יום صار منهم. בגדול זה אומר שמי שהתרועע או חי עם קבוצת אנשים מסוימת 40 יום או יותר, הפך להיות חלק מהם. עכשיו שאתם יודעים כבר את הפתגם, אז ג'לאל בעל הבית ממקודם הזמין אותנו לקפה, ובתרבות הערבית זה חובה ללכת, אז אנחנו הולכים לשם עכשיו. יאללה בואו. بيت أبو سعد فيها نشامة وسادة قهوتك يا فارس حلوي لو كانت سادة وحين يلي فارش عبيته وسادة ومحي الضيف على الأربع جناب يا واف أبيت أبو السعد طيب وهلها يا غالب انك انت وهلها والنادي على حن وعجمعته وكل هلها يهلون لعنا على 4 جناب. תודה רבה לכם. עשיתם לנו את הבוקר, يعني מעזוב. לא, באמת. ג'לאל חוץ מזה שהוא בעל בית ואיש מקסים והרבה דברים, הוא גם משורר. ובעצם יש פה עוד חבר פארס, שביחד הם עושים כמו דואטים כאלה של שירה, שהיא בחרוזים. עכשיו הדבר הזה להיט, זה גם מאוד כזה נפוץ במגזר הערבי שיש את הדברים האלה, וגם בחתונות הרבה פעמים יש את הדבר הזה, והם ממש מוכרים פה בכפר, הם עושים כמעט את כל החתונות, עושים ממש שמח ואמנים מקומיים. חן, ספר לי בבקשה משהו שאני אוכל להיות ברת שמחה מול החברים שלי שאנחנו באים לכפר. כן, אז נראה לי הדבר הכי חשוב שצריך לדעת זה שלאבו גוש יש 4 משפחות. בעצם אומרים, יש סברה שאומרת שאבו גוש הם לא ערבים, הם במקור מצ'צ'ניה, ויש 4 משפחות פה בכפר שכולם חלק ממשפחת אבו גוש. מה 4 משפחות? 4 משפחות זה ג'אבר, איברהים, עבד אל-רחמן ועות'מן. חברים, לשנן, לדעת בעל פה. נכון. אז עכשיו אנחנו בסלאת אל-ג'ומעה, ואנחנו תקועים בפקק כי פשוט כל מי שבא לתפילה חנה מלפנינו ומאחורינו ומצדנינו, ואין לנו מה לעשות עם זה. היחידה שלנו זה פשוט לחכות שהם יחזרו מהתפילה. כן. נראה לי שאת צריכה קצת סוכר. יש איזה משהו ככה מתוק להכניס בפה שלי, איזה חתיכה כנאפה? האמת שיש פה הרבה כנאפה, אני אקח אותך למקום הכי שווה. הוא שווה לא רק בגלל שהכנאפה שלו טעימה, אלא כי הוא בן אדם ממש מיוחד. מוכנה? אני אגיד לך אני מיוחד. יאללה. שריף הוא גם, יש לו פה חנות, כמו שהבנתם, הוא גם חבר יקר, וגם מורה בבית ספר דו-לשוני בירושלים, שזה אומר שהוא מלמד גם ערבים וגם יהודים, ותנחשו מה הוא מלמד? אזרחות והיסטוריה. זה סופר מגניב. אנחנו פה עם האח קאמל, שיצא לנו ככה להכיר לאחרונה. האח בעצם לא מאבו גוש, הוא משפחה מירושלים שפתחה פה את העסק, והוא יסביר לנו קצת על הטחינות ועל הדברים. מה שאנחנו מייצרים פה זה טחינה, אבל בשיטה של פעם, שיטה של אבן רחיים, שיטה איטית לטחינה, אין פה את הלחץ של המפעלים או את החימום של הטחינה, כמעט גלישה קרה, היא נטחנת על 40 מעלות. יש לי 3 סוגים של טחינה שאני מייצר, שלושתם 100% סומסום. יש לי את הטחינה המלאה, שזה עם הקליפה של הסומסום, טחינה לבנה, שזה הקלאסית, שפה הסומסום הוא מקולף, ויש לי את הטחינה שהיא כלויה, או אדומה, מה שאנחנו קוראים לה, שזה טחינה שהיא, הסומסום שלה נקלע ל9 שעות, הרבה זמן כלייה. יש לה טעם כמו גרעינים שחורים כאלה, כמו חמאת בוטנים, מתאימה יותר למתוקים.
וכמובן יש לנו מהטחינה שלנו אנחנו גם מיישמים את החלבות, יש לנו כל מיני טעמים אחרים של חלבה, ויש רקז לימונים וסלן ענבים, והכל, איך שומעים, בשיטה של פעם נעשה. טוב, יאללה, לאן נוסעים עכשיו? בוא נראה, נעשי א'. א'. סטופ.